אז אני שולח לכם את זה עכשיו בצ'אט, ושיהיה לנו ערב נפלא. תודה רבה, אברהם, שיהיה לכולנו בהצלחה. אנחנו מקווים שבקרוב גם סדרות המוזיקה והפיוטים, ויאיר דלל כאן יוביל אותנו בסדרה, ונהיה מאוד מאושרים גם מזה. וזהו, אנחנו בעצם בתהליך בנייה, אז אנחנו נורא נורא נשמח ומקווים שילך לנו בכל התהליך הזה. אז אם אפשר להתחיל, ערב ט"ו בשבט, אנחנו רוצים להתחיל קודם כל בעץ כפשוטו, באדמה כפשוטה, כי ממנה הכל מתחיל, ואני רוצה להזמין את פרופסור עדי וולפסון. עדי? כן. כן. טוב, אז... ערב טוב. תודה חביבה על ההזמנה, ובכלל על כל המיזם המדהים הזה, שהוא אצלנו פה בבאר שבע, זה בכלל משמח, קודם כל, אבל הזום מאפשר לנו היום להיות בכל העולם. יש לזה גם יתרונות, עם כל הקושי של הריבועים והמשבצות, אבל יצא לי בחודשים האחרונים להרצות פתאום לפני 300-500 אנשים, מכל מיני מקומות שכנראה לא היו מגיעים ל... לא רק לבאר שבע, אפילו לא להרצאה בתל אביב או משהו כזה. אז אני מאוד שמח, ולכן גם שאברהם, אני לא יודע למה הוא אומר שהוא מציק, עושה את הכל כל כך מסודר וכל כך נעים וכל כך פשוט, שאני לא יודע עליו הזה להפך, הלוואי וככה היה עם כל התעסקות מנהלית כזו או אחרת. אבל כמובן שמאוד שמחתי שגם נוכל לדבר על נושא האקולוגיה וה... המשבר הסביבתי, המשבר האקלימי שאנחנו נמצאים בו. באמת ט"ו בשבט הפך להיות בשנים האחרונות ככה החג של אנשי הסביבה, החג הירוק תרתי משמע. אבל אני באמת, כמו שאמרת חביבה, אני רוצה רגע לחזור לעץ במצב הפשוט ביותר, לעץ, לאדמה. הרי העץ יש לו כל כך הרבה תפקידים וכל כך הרבה דברים הוא עושה, שאני לא בטוח אפילו שכולנו ממש יודעים ויודעים עד כמה. אז נכון שמצד אחד אנחנו כולם בטח מכירים ויודעים שהעץ נותן לנו פרי, וכמובן שפרי לנו, פרי לבעלי החיים אחרים, אנחנו אם נרצה או לא, אנחנו חלק מהמגוון הביולוגי, יש עוד כמה חשובים, לא פחות מאיתנו, גם אם אנחנו חושבים שאנחנו טובים יותר וחשובים יותר מכולם, אבל הוא גם נותן לנו חמצן, הרי העצים עושים תהליך של פוטוסינתזה, לוקחים את הפחמן הדו-חמצני מהאטמוספירה ביחד עם המים, ובעזרת השמש מייצרים חמצן, סוכר, שהוא זה שבונה את העץ, העלים, מה שנקרא צלולוז, התאית, וגם ממנו אחר כך מניע את שרשרת המזון בטבע, אבל הוא פולט גם חמצן. עץ אחד ממוצע, מבוגר מספיק, פולט משהו כמו 700 קילוגרם של חמצן בשנה. ותחשבו עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, ופעם קראו לעצים הריאות הירוקות של העולם, עדיין המושג הזה ריאה ירוקה או איזשהו מושג של פארק או עץ גם בתוך העיר, גם העצות במים נותנות, עושות הרבה פוטוסינתזה, אבל העצים הם בהחלט חשובים מהסיבה הזו. כמובן שהעצים נותנים לנו גם נוי, יופי, משהו כזה שאתה רואה עץ, זה תמיד נורא משמח, זה עושה טוב. הרבה מחקרים הראו שלחיות בסביבה שיש בה עצים, שיש פריחה, שיש את הריח של הפריחה, את הלבלוב, את כל הדברים, זה מעלה את המצב רוח, זה נותן, זה יש לזה אפקט פסיכולוגי מאוד מאוד חשוב, אבל העץ נותן גם צל, ולא צריך להפחית בחשיבות של הצל הזה. במחקר שעשו בבאר שבע, כן, בעיר באר שבע, כאשר אתה נמצא בסדרת עצים, יש טמפרטורה של פחות 3 מעלות מאשר להיות בכביש על יד. כן, עכשיו תחשבו על קיץ חם במדינת ישראל, לא רק בבאר שבע, 3 מעלות, זה ההבדל. דרך אגב, יש תופעה שנקראת תופעת האי החום העירוני, שאנחנו נמצאים בעיר שיש בה הרבה מבנים והרבה אספלט, והשמש החזקה באה, ואז היא נשברת מהזכוכית אל האספלט וחזרה, והרבה חום מהמכוניות ומהמזגנים, הכל נאגר. הטמפרטורה, כאשר עשו מדידות בין באר שבע לבין חצרים, כן? הבדל של כמה קילומטרים, היה הפרש של 5 מעלות בקיץ, תחשבו על זה. כמה זה משפיע העצים וכמה זה חשוב שיהיו עצים גם בעיר. העץ גם מנקה את האוויר.
ממש, פשוטו כמשמעו, מנקה את האוויר. מדובר על משהו כמו 100,000 מטר מעוקב של אוויר, שעץ אחד מנקה, 20 קילוגרם של אבק בשנה, 80 קילוגרם של כל מיני חלקיקים שמרחפים באוויר, ויש בהם מזהמים, מתכות כבדות מהמכוניות, כל מיני דברים כאלה. העץ הזה, אחד כזה, ועוד אחד ועוד אחד עושים את זה. העץ גם מונע רעש. עצים ממש משמשים כמו קירות אקוסטיים, והם ממש מונעים רעש. הם מונעים סחף של קרקעות, ממתנים רעידות אדמה, תופסים את המים ומחזיקים אותם באדמה. וכמובן הם גם בתי גידול להרבה הרבה בעלי חיים, ציפורים, עשרות ציפורים גרות על עץ אחד. וכשאנחנו מדברים על אותו משבר שאנחנו נמצאים בפניו, משבר האקלים, המשבר שמדבר על פליטות גזי חממה, וכתוצאה ממעשי ידי אדם והתחממות הממוצעת של כדור הארץ, אז העצים הם אלה שסופחים, שבעצם סופגים את הפחמן הדו-חמצני, שהוא גז חממה, ומקבעים אותם בתהליך הפוטוסינתזה. ובעצם זו השיטה הטבעית והפשוטה ביותר, שעץ יכול לאזן את הפליטות שאנחנו מאזנים. נכון, זה לא מספיק, אנחנו פולטים הרבה יותר ממה שהעצים מצליחים, אבל בכל זאת זו אחת השיטות. ולכן מה שקורה היום, זה שבכל העולם מדברים הרבה על נטיעות של עצים, יש תוכניות גדולות באיחוד האירופי, במדינות אחרות, ויש הרבה ערים שמדברות על מודל של עיר יער. אתם הולכים לראות כל מיני בתים שמתחילים לטעת עצים ממש על גגות, מדברים על לטעת עצים בסדרות, העצים האלה יכולים גם להניב פרי, ואז אפשר להשתמש גם בפרי שלהם. כמובן שחשוב לטעת את העצים המתאימים, כן? במדבר זה עץ אחד, במקום אחר עץ אחר, הוא צריך להתאים כדי לא להרים את כל המדרכה ולהיות מפגע, או שכל הפירות יהיו על האדמה וילחלכו, הוא צריך להתאים גם מבחינת העלווה שלו, מפני שככל שיהיה העלווה יותר ככה רחבה וטובה, הוא יוכל גם לתת יותר צל, אבל גם לקלוט יותר גזי חממה. אז תראו כמה דברים יש רק לעץ, כן? זאת אומרת, כמה דברים הוא משמש והוא עושה, ועוד לא נכנסנו כמובן לכל הדברים הנפשיים, הפסיכולוגיים, הספרות שכתבה על עץ ועל טבע, האגדות של חזל והסיפורים, וכן, מכוני המעגל ועץ התאנים ועוד הרבה דברים אחרים. ובעצם אני חושב שבמצב שאנחנו נמצאים בו היום, ובטח עם מגפת הקורונה, שאנחנו מבינים שיש משהו גדול מאיתנו, שכמה שאנחנו חזקים ואנחנו, הנה, בא נגיף אחד קטן, אתם, רק שתבינו בפרופורציה, נגיף הקורונה, הקוטר שלו, 0.1 מיקרומטר, 0.1 מיליונית המטר, כן? שערה שלנו זה 50 מיקרומטר. טיפת דם זה בערך 7. אז רק תראו את הפרופורציות, הוא כזה קטן ותראו מה הוא עשה לעולם. סגר אותנו בבית, אנחנו הולכים מסכות, אנחנו בזום, הכל השתנה, ופתאום אנחנו צריכים להבין את הפרופורציות, מגוון הביולוגי בטבע ולעצים יש תפקיד מאוד חשוב באיזון, בתהליכים טבעיים, ואנחנו צריכים לשמור עליהם. ומילה אחרונה שאני רוצה לומר בהקשר של ט"ו בשבט, אנחנו מדברים בט"ו בשבט, אמרת חביב וכך הולכים השוטלים, כן? יש חשיבות כמובן לטעת עצים, זה מאוד חשוב, אבל צריך קודם כל לא לעקור עצים. לא לעקור עצים ותיקים, גם בעיר וגם מחוץ לעיר. לא לעקור עצים שיש להם כבר שורש באדמה, עם כל המשמעות של השורשיות. לא לעקור עצים שמשמשים לצמחים או לבעלי חיים או לבני אדם כמקור למזון ולצל וכדומה. עץ אחד שהוא כבר ותיק, יש לו כל הדברים שאני מניתי פה, הוא עושה אותם בצורה הרבה יותר טובה מאשר עץ צעיר שיקח לו הרבה שנים, שצריך להשקוט אותו וכדומה. אז נכון, יש פרויקטים שונים ודברים שונים, אבל יש היום שיטות, יש היום שיטות גם לשלב את העצים בתוך מה שאנחנו בונים, ולא רק לעקור ולעשות מחדש כל הזמן, וגם אם כבר עוקרים עץ ותיק, אז להעתיק אותו, להעביר אותו למקום שהוא יוכל להמשיך לחיות ולסגשג, ולכן דווקא בט"ו בשבט הזו, הזה אולי אפשר לחשוב על לא רק לטעת, אלא גם לא לעקור, כן? אל נתעקור נטוע, ועוד פעם, העקירה הזו יש לה הרבה משמעות גם מעבר למשמעות הפיזית של לעקור את העץ, אז שיהיה לנו ט"ו בשבט שמח, ויש לנו, אני חייב לומר, אתגר מאוד גדול לפנינו, שלצערי הממשלה שלנו לא כל כך מתייחסת אליו, לא שמענו על משבר האקלים אצל אף אחד מהמפלגות, אנחנו כנראה נשמע הרבה על הקורונה לקראת הבחירות האלו, אבל אני רוצה להזכיר לכם שלמשבר האקלים אין תרופה,
לא פייזר ולא מודרנה ימצאו תרופה, רק אנחנו נוכל, ויש לו הרבה משמעויות, זה לא הזמן עכשיו, אבל הוא עושה שינוי מזג האוויר, תראו מה קרה פה רק עם החורף הזה, כן? היה בנובמבר 4 אירועי גשם, כל אחד מהם עם הצפות, עם שיטפונות, מי שמע על דברים כאלה, אפילו אצלנו פה בישראל, פתאום הכל, לעומת זה יובש מאוד גדול, ולכן אנחנו צריכים לעשות את השינוי, וט"ו בשבט זה זמן טוב להתחיל, להתחיל לפחות לחשוב על זה. אז שיהיה לנו חג שמח. חג שמח, תודה רבה עדי, וגם דיברת מרתק, זה... תודה. רוצים רק לשמוע עוד, ומחכים להם. אז אתם מוזמנים, אתם מוזמנים, כן. רם אמר, יש סדרה. אנחנו אז... מוזמנים לסדרה, ומחכים אלה בקוצר רוח, אז להתראות בקרוב, וט"ו בשבט שמח. תודה רבה. יאיר דלל, עמוד השדרה של אגם נוסף של בית המדרש שלנו, אז אתה רוצה איכשהו לאסוף אותנו רגע ברגע מוזיקלי, לדבר, מה, לשיר? כן, טוב, חביבה, את מכירה את הפיוט הזה, אז ירנן. אה, וואו, נכון. אז ירנן עץ היערים. נכון, רבי יוסף חיים, הבן איש חי, כתב פיוט מדהים על העץ, עדי. פיוט יפהפה, אז ירנן עץ היערים לפני אל אדיר אדירים, יאיר זמירות ושירים. כן, הוא פה, הוא מעניש את העץ, מעניש באלף כמובן, כן? זה לא רק עץ שנותן פוטוסינתזה וחמצן, זה כבר עץ ששר. זה העץ. זה באמת לפעמים, עכשיו יש עץ כאן ממש לידי ברחוב, שהפרי של הזרעים מקשקש ברוח. נכון. מרגיש פיזית את השירה של העץ. כן, וזה יותר מזה, כי אתמול בלילה הייתה לי חוויה נהדרת, כאשר ליד הבית שלי השתכן לו איזה אוח קטן, וכל הלילה הוא שר. לא, והאמת היא שלא רציתי לישון בכלל. ותוך עץ אורן והוא שר. אז זה לא רק העץ שהשר, זה גם הציפורים שבו ששרות, וכל מי שלידו שר. וכמובן, הכל בזכות השם יתברך, ברוך אל שוכן ערבות, הבורא נפשות רבות וברא אילנות טובות, רם אל בשמי מעונים, מצמיח ענבי גפנים, כבדו אל באורים, מגדיל ענפים וזמירים, וברא זיתים ותמרים. וואו. ברא חי דר מעונה, מצמיח פרי תאנה, נודה לו בשיר ורננה, שוב השירה, הללו אל חי בזמירות המגדיל על מי נהרות, רימונים ומיני פירות. הבן איש חי כמובן מתייחס בדרך כלל לעצי מאכל, ופה הוא מתכוון לשבעת המינים, אבל אנחנו אוהבים את כל העצים, והנה השיר, ממסורת יהודי בבל כמובן. במשקל מאוד מיוחד הפעם, 7/8. Thank you.
תודה רבה לרבי יוסף חיים, הבן איש חי, שחיבר את הפיוט היפה הזה. תודה רבה, זה ממש מרומם נפש לפתוח בשיר הקבלי הזה, עם המוחשיות של כל העצים והפירות. ככה דיאלוג טוב עם מה שעדי דיבר, וזה ככה שם אותנו בהתחלה ממש מפוארת. תודה רבה. אז אנחנו עכשיו הולכים ככה לשוטט קצת בצפת של המאה ה-16, בעיר הגלילית הזאת, ועם קצת מחשבות ותיאורים של המקובלים הרבים שהיו פעילים בעיר הזאת. אני חושבת לבדוק עם דוקטור דפנה לוין, אם את רוצה לתת לנו איזושהי התחלה על רבי חיים ויטל, נשמח מאוד לשמוע. אני רק אציג את דוקטור דפנה לוין, שפרסמה כבר ספרים רבים, וחקרה לא רק את רבי חיים ויטל, נדמה לי שיש מישהו עם מיקרופון פתוח, אפשר אולי לנסות לשלוט שם, לסגור מיקרופונים, אולי אלישע זינגר, זה המיקרופון שקצת מזולג לתוך ה... חביבה, את מנהלת, את יכולה להשתיק אותם. הנה, כן, השתקתי, ראיתי שאני מנהלת, שמתי לב. בואו נראה אם יש עוד מישהו שלא שם לב. אוקיי, נראה לי שזו הייתה הבעיה. אוקיי, בסדר, שתקתי שניים, לצערי. אז אני מבקשת אותך, בבקשה, דוקטור דפנה לוין, שכמו שאמרתי, פרסמה ספרים, חקרה גם את רבי חיים ויטל, גם את הנושא של גלגולי נשמות, ניסתה להעמיד את זה בהקשרים רבים של טרנספרסונליות, בדיונים מיסטיים ורוחניים, ונשמח לשמוע אותך, דפנה, בבקשה. המיקרופון שלך סגור, רגע. רק צריך רגע לשחרר אותו. אוקיי. עכשיו שומעים? כן. שומעים עכשיו? כן, כן, שומעים. ערב טוב, שלום לכולם, תודה על ההזמנה, על האכסניה הנחמדה שלך, ביבה. במעבר חד, רבי חיים ויטל, איתו יש לי רומן ממושך כבר שנים ארוכות, מוכר לרוב כתלמידו המובהק של הארי הקדוש, כמי שכינס ופירש את תורתו של מורו הנערץ משך למעלה משני עשורים לאחר הסתלקותו. אולם, בצד היותו מקובל ענק, בצד כתיבת ועריכת משנתו התאוסופית של הארי, מתגלה רבי חיים ויטל כדמות רנסנסית ססקונית מרתקת. זאת צידה הפחות מוכר של אישיותו. בדקות שעומדות לי, אשתדל לצייר בפניכם צד זה של דיוקנו, הגם שאפשר לדבר ולספר ברבי חיים ויטל שעות. אז קורות חייו מלמדים אותנו שנמנה על המוסמכים בסמיכה הנודעת בצפת על ידי רבו רבי משה אלשיך, ושבנדודיו בין קהילות צפת, ירושלים ודמשק, שימש כרבן של אותן הקהילות, שם התברר כגדול בתלמוד ובהלכה, כמי שהעמיד תלמידים, עסק במשפט, ואף דרש פרשות בשבתות, שגם הן התבססו על קבלתו של הארי. עוד מצעירותו מתעוררה בו ברבי חיים ויטל, משיכה עזה לעולם האוקולטי, כפי שהעיד בספר חזיונותם. הוא נהג לפקוד ידעונים, חוזים, מחשבים ומיסטיקנים למיניהם משך כל חייו. אפשר אולי לייחס את צמאונו של רבי חיים ויטל לידע מן התחום האוקולטי ולתחומי עניין משיקים בהם עסקו מלמדי התקופה, בהם אסטרולוגיה, אסטרונומיה, אלכימיה, מגיה ועוד, לא רק לסקרנותו העצומה, אלא גם לרוחות הרנסנס המאוחר המנשבות בסביבתו בכלל, ולקרבתו למורו הנערץ, עתיר היכולות האוקולטיות בפרט.
למדרגתו של הארי לא הגיע כידוע. אולם הוא היה אוטודידקט, אשר רכש מיומנויות וידע אוקולטי מרשים, בזכות יגיעה רבה, סקרנות, ניסוי ותאייה ופרקסיס. בשאר הגלגולים כותב הרחו על מיני עשבים שלמד מהארי. כלומר, הארי מלמד את הרחו פרק בתורת הנטורופתיה. הוא מכיר לשורה של עשבים על תכונותיהם הרפואיות ועל דרכי הכנתם. שירת העשבים חוברת לספריו האחרים של הרחו, אשר לא עסקו בתורתו של הארי. מהם עולה כי הרחיב את ידיעותיו בתחומי הרפואה והאלכימיה, וכי סקרנותו בכל הנוגע לידע אוקולטי, לסגולות, לשמות הקדושים, ללחשים, לאסטרונומיה ולאסטרולוגיה, לא שכחה מעולם. זאת ניתן ללמוד מאותו אוטוגרף מרתק שכתב בסגנון אנציקלופדי ימי ביניימי, אשר הקיף מגוון עצום של נושאים, ואשר זכה לשמות שונים, ביניהם תעלומות חוכמה, סתר הפעולות, סתר רפואות וסגולות ועוד. בתוך ילקוטו זה, כינס וקיבץ רבי חיים ויטל אוסף של מרשמים, מרקחות וסגולות, לחשים ועוד, חלקם איזוטריים, חלקם חומריים, העונים לצרכים, לבעיות ועניינים יומיומיים מכל תחומי החיים. נראה שאין תחום ברפואה של זמנו שהרחו לא התייחס אליו בספרו זה. רבי חיים ויטל מתגלה אפוא גם כרופא ומרפא מרשים בהיקף ידיעותיו. עוד חושף ויטל בספרו את ידיעותיו בצורפות, בכימיה ובאלכימיה, כמו גם את מיומנותו בהכנת מוצרי מזון. הארי כידוע הטיל איסור על כתיבת קמאות, והרחו אשר בצעירותו עסק שנתיים ומחצה בקבלה מעשית, אכן נמנע מעיסוק זה בהמשך. אולם עם הזמן חזר לעסוק גם בקבלה המעשית, לרבות שימוש בשמות הקודש ולחשים וכתיבת קמאות, בעיקר להגנה על היולדות ועל תינוקות בני יומם. הוא חיבר אף ספרים העוסקים באסטרונומיה ובאסטרולוגיה, ובהם ספר התכונה, ספר הגורלות. זוהי אפוא תמונת ג'וקנו הרב גוני של רבי חיים ויטל בכל גדולתו. הרחו מתגלה כדמות רנסנסית יהודית טיפוסית, כרב, כמקובל ענק ומלומד מכונן השולט בקנון היהודי, בהלכה ובמשפט, במדעים של התקופה, ובהם אסטרונומיה, אסטרולוגיה, רפואה, צמחי מרפא, כימיה ואלכימיה, צורפות, הכנת מוצרי מזון חיוניים, שפות שונות, מגיה וקבלה מעשית. הידע המדעי הניבט מספריו, שלא עסקו בקבלת הארי, מעורב היה במגיה ובידע איזוטרי, והידע המעשי משולב היה בידע הלכתי וקבלי, בבחינת סינקרטיזם רנסנסי של ממש. תודה. דפנה, סקרנת אותנו וזהו, כן? אמרתם לי 5 דקות. אני בדרך כלל רגילה שאומרים, אז זה לא באמת, זה לא באמת ככה. אני מאוד דייקנית. את מאוד דייקנית, טוב, נלמד את זה לפעם הבאה. את רוצה להוסיף משהו כרגע? הפתעת אותנו. אפשר לדבר שעות על זה. אבל נתת לנו פתיחה מאוד מאוד יפה, מאוד מסקרנת, ו... ומאוד ככה, מאוד מיקמת את רוחב הדעה של רבי חיים ויטל. אז קודם כל, ממש תודה רבה. אני מקווה שנחזור אלייך, וגם אם בהמשך אנשים ירצו לשאול שאלות את דפנה, אז אפשר יהיה לשאול. אני רוצה להגיד שחלק מהאורחות שציפינו להם לא תהיינה איתנו, קיווינו גם לדוקטור נורית ענבר, שעשתה עבודת דוקטור על החלומות בעולמו של רבי חיים ויטל,
ובכלל על החלום, אבל בגלל בעיית בריאות של אמא היא לא יכולה להיות איתנו, ואנחנו מוסרים מכאן החלמה מלאה לאמא של נורית. ועכשיו בעצם, אז עכשיו בעצם נעבור קצת לדבר קצת על מהותה של צפת. אז בעצם אני אחלק את הדברים שלי לכמה חלקים, ונזמין את יאיר דלל להשתתף איתנו ולהציע. יאיר, השיחה הפתוחה, אתה יכול להציע מה שאתה יכול להתערב ולהציע מתי שתרצה את הדברים. או שאתה רוצה כבר עכשיו, אתה גם יכול לומר. כרגע יש משהו שעולה לך שאתה רוצה אולי? חברו הטוב של חיים ויטל, שיש אומרים שהיה קונפליקט ביניהם, זה רבי ישראל נג'רה. נכון, כן. אז אולי אפשר לשיר שיר של רבי ישראל נג'רה. כן, נכון. אז, אז כן, אפשר. אני אגיד רק כמה מילים על המקובלים האלה. אחר כך נשיר שיר. ואז נעבור לרבי ישראל נג'רה. ואולי גם דפנה תרצה לומר משהו על יחסו של רבי חיים ויטל לרבי ישראל נג'רה, אם את תרצי דפנה? לא, אני לא במיוחד. אוקיי, לא, אוקיי, בסדר. אז בכל מקרה, בגדול, למרות שאפשר לדבר על שפת כל כך הרבה, אני בעצם רוצה להתמקד כרגע בעיקר בשפת של המאה ה-16 כסוג של מקום שהוא גם מקום פיזי, מקום ממשי, עיר ממשית בארץ ישראל, וגם מקום שמהווה סוג של אידאה וסוג של איסוף לאותם המקובלים שבעצם כולם היו נצר לדור הגירוש. התפיסה שאני מחזיקה בה בחקר הקבלה וההיסטוריה של הקבלה היא תפיסה שגירוש ספרד היה בוודאי סוג של טראומה היסטורית קולקטיבית, ובעצם מאופייה של טראומה היסטורית, מאופייה של טראומה קולקטיבית, שהיא לא נגזרת באותה צורה על כל אדם ואדם, על כל חבורה וחבורה, על כל קבוצה וקבוצה, אלא בעצם ממהות העניין הוא שהאפקט של הטראומה הוא שונה אצל קבוצות, אצל קהילות, אצל אנשים שונים, ובוודאי אנחנו יודעים שהציבור הגדול שיצא מספרד פנה בכמה נתיבים, חלקו לכיוון צפון אפריקה, חלקו לבלקן, חלקו עצר בטורקיה, ובין האנשים שהמשיכו לכיוון צפת וארץ ישראל, היו גם המשפחות של המקובלים, רבי יוסף קארו, רבי משה קורדוברו, רבי שלמה אלקבץ, רבי ישראל נג'רה. הם כולם לא היו דור ראשון לגירוש, הם היו דור שני ושלישי לגירוש. אבל מה שמעניין, כפי שאנחנו רואים בתזות על הטראומה, כפי שמציעים אותם חוקרי היסטוריה וחוקרי פסיכואנליזה, הטראומה היא בעצם מטבעה עניין שנפרס על הציר הבין-דורי. והעם היהודי ידע סוג כזה של טראומות לא רק בשואה, אלא גם בגירוש ספרד, ומה שאנחנו יכולים לראות מתופעות שקרובות אלינו, זה שבעצם הדור הראשון אולי לפעמים הוא הדור השותק, לפעמים הדור השני הוא הדור השותק, בדרך הדור השלישי בדרך כלל מגלם את השיבה, את הפריחה ואת העיבוד, תהליך עיבוד שהוא מאוד מאוד משמעותי של פריצה של הקול השותק או של כל התכנים שעברו בעברה בינדורית, לפעמים אפילו, לפעמים כמו שמראים היום מחקרים עדכניים בחקר המוח ובחקר ההתנהגות האנושית, זה עובר בכלל לא בדרכים מילוליות, בפרקטיקות ובהתנהגויות. לטעמי זה ההסבר העיקרי לפריחה המטורפת של הריטואלים באזור הזה של המאה ה-16. אנחנו רואים שהמון המון ריטואלים, המקובלים ממציאים הרבה מאוד ריטואלים, ואת הריטואלים אני רואה בעצם כסוג של תרופה במישור הדתי, שהיא בעצם עונה לנטייה של האדם שסובל מהטראומה, כן, או מהאפקט של הטראומה, על ידי בעצם עיבוד של האובססיה של החזרה. מה יכולה הייתה להיות האובססיה של החזרה אצל מקובלי צפת ואצל הדור הגירוש? זה כמובן הזיכרון המר של ההליכה.
הזיכרון של רגעי הגירוש, כן? הזיכרון של אותם מצבים שבהם אנשים בעצם קמים, שכנים קמים על שכניהם ומגרשים אותם ממקומותיהם. יש לנו עדויות מאוד חזקות על זה, לא רק מצד היהודי, כמו שנגיד, למשל, אבן ויר גם מספר על זה, בעל שבט יהודה, אלא גם כמרים נוצריים מספרים מהצד הזה, הם רואים את כל היהודים נוהרים לנמל קדיס, לכיוון טנג'יר, ורואים את היהודים הולכים וקורסים, הולכים ונופלים, ואת הרבנים מעודדים אותם לשיר, מעודדים אותם לנגן, ומעודדים את הנשים לתופף בתוף מרים, ואומרים להם ומעודדים אותם להגיע לנמל שממנו הם יצאו לצפון אפריקה. זאת אומרת, החוויה ביסודה שנחרטה בגוף, וחוויה של טראומה היא דבר שנחרט בגוף, הייתה חוויה של הליכה. ולכן גם במחקרים שלי הגדרתי את המאה ה-16 כמאה הגדולה של ההליכה. היהודים הלכו לכל המקומות. ועל רקע זה אני בעצם רוצה שתכף עוד מעט נדבר על ריטואלים של הליכה ושל שיטוט בצפת ובגליל, והרצון להגיע להתגלות מתוך ההליכות האלה. אבל היות וכבר הזכרתי כאן גם את המוזיקה ואת השירה, והזכרתי את המשפחות האלה שנשאו בתוכם, שמות המשפחה שלהם נשאו את שמות המקומות האלה, שמהם הם הגיעו מספרד, בין אם הם הגיעו מקורדובה, מנג'רה, ממקומות שהם בעצם ערים בספרדיות. ועכשיו אני חושבת שהאזכור הזה של השירה, שירת הגלות, הוא רגע מתאים לחזור להעיר דלל, ולשמוע את השירה הזאת, משהו מטעם של השירה הזאת. רבי ישראל נג'רה כתב הרבה מאוד פיוטים ושירים, אתם יודעים, לא חדש את זה, וביניהם הרבה מאוד שירי גאולה. יש לי מזל שאני כל שבוע בצפת לפחות יומיים, ואני סופג את ה... גם בלי, זה באופן אינטואיטיבי קורה. העיר הזאת... יש בה משהו מיוחד, היא מספיגה בך את הקדושה שלה עד היום. Say it so.
יש לנו הרבה בשיר הזה, חביבה, את הזכרת את ההליכה, והוא מזכיר פה משפט אחד מדהים, סובע את נוד במדינות ובמדבר ולא נולכים, אורחים. זה ההליכה, נוד במדינות ובמדבר ולא נולכים. חוץ מזה, יערת דבש, כמובן, זה עץ, שיח. לבנה, חלבנה, מה זה אם לא היום? לבנה במילואה. יש עוד הרבה סודות בשיר הזה, אבל זה לפעם אחרת, אני חושב, חביב. תודה, תודה רבה רבה. באמת ממש מתאים, בט"ו בשבט, באמת הלבנה במילואה. שיר, אני חושבת, אחד הפיוטים הכי עמוקים, הכי מיסטיים, הכי נוגעים ללב של רבי ישראל נג'רה. ושרת אותו בצורה מאפנטת, כמו שהוא באמת, ככה זה הוציא את כל ה... יש בו משהו מאפנט. ושיר שבו באמת רבי ישראל נג'רה בחר לדבר את הדיבור של אלוהים אל השכינה,
לא, זה לא כל כך קונבנציונלי, והוא מנחם את השושנה שדמעתה הלחייה, אותה שושנה שפותחת את ספר הזוהר, כאשר מתארים לנו את השכינה שנראית כשושנה, ובאמת כל כזה מאוד לבן, יש כל כך הרבה צבעים של לבן, יש הרגשה שגם הדבש הוא לבן, והלבנה היא לבנה, והלחייה היא לבנה, הכל מאוד עדין, מאוד חיוור, יש הרגשה של איזשהו ניסיון לעודד ולקומם את השכינה, לבסוף אומר לה, עוד לנצח לא יעזבך, אבל בעצם מתוך הנחמה של הקדוש ברוך הוא לשכינה, שומעים את הכאב האנושי ואת הכאב של העם שעבר את הטלטלה הזאת, של הגלות, של הגירוש, כמו שיאיר הצביע יפה, סבת נוד במדינות, כאילו כולם, החוויה הזאת, הקשה הזאת. עכשיו אני רוצה רגע לגעת בכמה, כדי לתת לנו טעימה בזמן הקצר, מארבע דמויות מרכזיות אצל מקובלי צפת, הארי, רבי חיים ויטל, רבי משה קורדוברו, אז בעצם את הטעימה שנעשה, נעשה דרך המקובלים האלה שישבו בצפת, היו הרבה דברים שאפיינו אותם והפרידו ביניהם כמקובלים וכאינדיבידואלים וכאנשים שלא תמיד היו באותם קבוצות ובאותם חבורות, ובספר שלי, הליכה שמעבר לטראומה, גם תיארתי כמה מאפיינים גדולים בין הארי ובין הרמק, ואני רוצה רגע להסתכל בספר גירושין של רבי משה קורדוברו, ומעניין מאוד שבקטע שנסתכל בו, בחרתי בכוונה קטעים שנוגעים לעצים ולפירות, אבל בעיקר קטע שדרכו משתקפת תפיסה שקיימת גם אצל ראשוני המקובלים. ראשוני המקובלים תיארו לא פעם את עצם קיומו של האדם ושל הנשמה, את עצם האצילות, כאקט שבו שתיל נעיקר ממקומו ונשתל במקום אחר. סליחה רגע. אז האקט הזה, שהוא כאילו אקט שמזעזע, כאילו, הוא בעצם המשמעות הקיומית. כאילו בעצם, עצם ההגעה שלנו לעולם הזה, היא כביכול שתיל שנעקר מאדמה, מאדמת השמיים, מאדמה רוחנית, ונשתל כאן בעולם הזה. והאקט הזה, התזוזה הזאת, היא בעצם המשמעות של הקיום. אבל ברור לנו שכאשר אומרים את זה בדור הגירוש, זה יכול לשאת גם את הקונוטציות הנוספות, אבל בואו נסתכל על זה כפשוטו בהקשר הסימבולי. דרך אגב, אני לא מנסה דרך הפסוק הזה להראות איזשהו טיעון לגבי הגירוש או הטראומה, אני פשוט הולכת לפסוקים של העצים בגלל ט"ו בשבט. אז בספר גירושים, שהוא הספר שבו רבי משה קורדוברו יוצא מצפת, משוטט בערי הגליל, מתגרש מביתו, והמטרה לגרש היא כאילו לפזר את התודעה, ההליכה היא כאילו הפיזור של הרגליים, ובעצם האקט שהרבי משה קורדוברו מדבר עליו, הוא בו זמנית תנועה במרחב שהיא פיזור הרגליים, ותנועה בתודעה שהיא צורה של זרם התודעה שההתגלויות הן כאילו באות כניצוצות אסוציאטיביים. עוד נתעסקנו בפסוק צדיק כתמר יפרח, הוא מספר, הפירוש בו צדיק שהוא יסוד, יפרח ויגדל כמו תמר, שהוא תפארת ומלכות. והצדיק יפרח גם כן בשניהם שיהיה לו מנוחה כארז בלבנון. ועכשיו הוא אומר, פירוש כארז שהוא שתילת הספירות חוץ מהלבנון. שבלבנון הם כקרני חגבים, וכאשר נטעם הם ארזים ונטיעתם בבינה. זאת אומרת, אני יודעת שהקטע הזה הוא קצת קבלי, אבל בואו נסביר אותו. בעצם, בהתחלת האצילות, נגיד בספירת כתר, שהיא כמו הלבנון, יש נטיות דקות, הן כל כך דקות כמו קרניים של חגב, זה דבר נורא קטן, המשושים האלה של החרק, הם כל כך קטנים, אבל ברגע שמעתיקים אותם ונוצאים אותם בבינה, הם נראים כבר גדולים כמו ארזים. וזהו התהליך של היציאה לאור שבתוך האצילות. כלומר, בעצם התהליך של היציאה מהפנימיות אל החיצוניות.
ובעצם יש כאן איזשהו, זה תיאור, תיאורים שהם מאוד מאוד אופייניים לתיאור של הספירות כמערכת של עצים, או שבעצם עמוד השדרה של הספירות הוא העץ, שהוא עץ החיים. באופן די מעניין, שני סימנים אחר כך, כותב הרמק, עוד נתגרשנו ביום א', י"ט לחודש שבט. זה מעניין, כי זה נראה, אמנם על התיאור שלנו, של הנטיעה של העצים הדקים האלה כחגבים, אין תאריך, אבל שני סימנים אחר כך מופיע התאריך י"ט לחודש שבט, שזה כשלעצמו מעניין. כי בדרך כלל רצף של רישומים כאלה ביומן, זה יכול להיות שהיה איזשהו הקשר בחודש שבט שבו נכתבו העיונים האלה שהיו קשורים לצמיחה ולצדיק ולעץ. איך הדברים האלה בעצם יכולים להיות קשורים, איך בעצם הדברים האלה יכולים להיות קשורים באופנים הרחבים ביותר לאפקט של גירוש ספרד? האפקט של הגירוש והאפקט של הטראומה של הגירוש, אתם יכולים לשמוע את זה גם במילה ספר גירושין, ואתם יכולים לראות את זה בפסוקים אחרים שרבי משה קורדובר הוא מספר, שהוא כל מיני תפיסות עולם שלו, כמו שהוא אומר שכדאי שהאדם לא ירבה לו בכלי בית, כיוון שאולי הוא יצטרך לנדוד, אז אין צורך להרבות ביותר מדי כלים, כי כל רגע יכול להזיק את הבן אדם לנדודים. במקום אחר, רבי משה קורדוברו ממליץ שכדאי שהאדם יתרגל להתגרש מביתו, כי אז לא תהיה לו חרדה אם יבואו, ובעצם אם הוא יצטרך לצאת ולנדוד לגלות. זאת אומרת, אנחנו מרגישים את האפקט של הריטואל כאפקט שהוא בעצם סוג של עיבוד, ושל עיבוד ושל עיבוד של חזרה, של חרדה, הוא בעצם בו זמנית גם מקשר ואוסף את העולם החדש. מנגד, אם אנחנו מסתכלים על הארי, אז אנחנו יכולים להגיד שאחד הדברים העיקריים שרבי חיים ויטל מספר משם הארי, גם כסיפור, וגם בעצם במובן מסוים, התורת החיים שלו מהארי, בבסיסה עומד הרעיון של איסוף הניצוצות. איסוף הניצוצות הוא הדבר המרכזי שרבי חיים ויטל מתעד אותו ומספר עליו בספרו עץ החיים. זאת אומרת שבעצם אנחנו יכולים לראות שתי פרקטיקות שונות, אולי שני מבנים שונים של אישיות, שני מבנים מיסטיים שונים, אבל גם שתי פעולות גופניות שונות. האם אתה בעצם מפזר או האם אתה אוסף? ואנחנו יכולים לראות את האפקט השונה של זה בכתיבה, בדגם הכתיבה עצמו. האם אתה כותב פרגמנטים קצרים, שהם צורה של פיזור, או אם אתה מנסה לאסוף ולאגוד ברמה שיטתית, ובעצם ליצור סוג של איסוף. והאם מה שמחזיק את העולם אחרי חורבן, האם מה שמחזיק אותו זה היכולת לאסוף או היכולת לפזר? אפשר להשוות את הדברים, תקסי ט"ו בשבט, ברובם צמחו בצפת, או בעקבות צפת, לאו דווקא בחוג המקובלים של צפת, אלא באזורים גם שכבר היו קרובים לשבתאות, ואחד הטיפולים המפורסמים ביותר זה בספר חמדת הימים, ובעצם למעשה החלוקה של העץ החיים, או החלוקה של העץ הסימבולי הגדול, שהוא בעצם הופך להיות החג של ט"ו בשבט, כאשר העץ החיים הוא האדם עצמו והפירות הם הנשמה, וכאשר בעצם אז כל סוגי הפרי ממוינים לפי העולמות, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה. ובעצם למעשה כל פרי מקיים את היחסים שלו, למשל פירות שיש להם, פירות שנאכלים כולם, מסמלים את הצילות. פירות שיש להם קליפה ופרי, אם הקליפה היא חיצונית, זה מסמל בעצם את ההיבט היותר אקסטרוברטי, הקליפה עוטפת מבחוץ, והדבר הרך והטהור נמצא בפנים. לעומת זאת, יש, כשזה למשל מה שקורה, נגיד, בפרי כמו אגוז קוקוס או כמו רימון, ויש פירות שבעצם הפרי הוא עוטף מבחוץ כמו התמר, והגרעין הקשה נמצא בפנים. את כל המתח הזה בין ארבעת סוגי הפירות, מבחינת היחס בין פרי וקליפה, אפשר בהחלט לקשר למתח בין אקסטרוברטי ואינטרוברטי,
אבל אני חושבת שעוד יותר בימינו שלנו ובישראל של היום, היינו מעדיפים להגיד שבעצם האדם לא צריך לתפוס את העמדה הדיכוטומית, להיות או בצד האקסטרוברטי או בצד האינטרוברטי, או בצד של הקליפה בחוץ או בצד של הפרי. היכולת לנוע בין הדברים היא אחד הדברים שמרתק אותנו מאוד. אז בחזרה, בעצם מה שאני מנסה לומר כאן במילים אולי קצת ארוכות, שהטיפול של ספר חמדת הימים בארבעת סוגי הפירות, אפשר להקביל אותו למתח בין הארי והרמק בסוגיה של איסוף ופיזור. מה אתה נותן את המשקל? למה שמתפזר או למה שנאסף? ומעניין מאוד לראות שהדברים, הפרקטיקות האלה, יש להם ביטוי גם בשירה, במוזיקה ובכתיבה. האם אתה מאלתר ומתחיל לשוטט ולחפש, או אם אתה מחפש את הדבר המובנה. אז אני רוצה רגע להראות קטע שונה שמופיע אצל רבי חיים ויטל, בספר החזיונות, ויש שם קטע מדהים בתוך ספר החזיונות, שרבי חיים ויטל רואה את אליהו הנביא, וממש מדהים שבעצם הוא רואה את אליהו הנביא כמעט כמו המיתוס של סיזיפוס אצל אלבר קאמי. הוא כאילו רואה, אני רק לא אתעכב על הקטע הזה, אבל אני רק אתן לכם דוגמה, שבקטע הזה הוא אומר לו, הוא רואה אותו, ראיתיו ניצב על ראש ההר, ואני יושב למטה, כי לא יכולתי לעלות כלל. כי היה זקוף ההר, כי אין כותל אחד, ואינו כשיפוע כשאר הערים. אמרתי לו, תמה אני, כלומר, רבי חיים ויטל מתפלא, איך הוא עולה על כל ההר הזה? כי אני בחור, ולא יכולתי לעלות כלל. ואתה זקן, ועלית כולו כערף עין. ויאמר לי, אתה חיים, אינך יודע כי בכל יום אני עולה ויורד דרך ההר הזה 1,000 פעמים? אז הקטע הזה מאוד הזכיר לי את המיתוס של סיזיפוס של אלבר קאמי, אבל זה לא דומה לגמרי למיתוס של סיזיפוס. שם הוא בעצם מגלגל את האבן עד לראש ההר, ואז היא נופלת ללמטה והוא צריך לשוב ולהעלות אותה. בניגוד לתפקיד המייאש הזה, הסיפוק של אליהו הנביא הוא מזה שכל פעם שהוא יורד מהר הוא מצליח לעזור לאדם אחד, עושה שליחות, מטיב משהו בעולם, ואז זה עולה. ואז, אוי, הוא צריך שוב לרדת, ושוב לעזור לעוד מישהו. זה נראה כאילו הפרובלמטיות של האדם השמני, רוצה רגע לעגון בתוך עצמו, וצריך שוב לצאת לעולם, ושוב לצאת לעולם, ושוב לעזור, ושוב לתת. אבל בכל מקרה, בהקשר הזה של סיפורי אליהו הנביא, שהוא אחד הדברים המרתקים, מופיע פתאום אליהו ומתגלה אליו, ומראה לרבי חיים ויטל, גן, ואני רוצה, זה היות וזה ממין העניין שלנו בט"ו בשבט, אני רוצה רגע לדבר על זה. ואחזור אליהו ז"ל להתגלות שם כבראשונה, וחוזני בימיני ויאמר לי, בואי מי אל המקום אשר שלחוני בתחילה להביאך בו, באנו אל חצר גדולה שאין לו שיעור, בתוכו נערות גדולים מושכים מים חיים להשקות את הגן ההוא, על שפתי הנערות מזה ומזה אילנות של פירות, נחמדים למרד, שנים ורעננים לאין קץ, ורובם אילני תפוחים, מריחים כריח מור ואוהלות, והצעי אילונים גבוהים מאוד, וראשי הענפים היוצאים מגוף האילן כפופים למטה עד קרוב לארץ, ותחתיהם כאין סוכה. ובאותו הגן עופות לאין קץ, כדמות אווזים לבנים, מתהלכים בגן לאורכו ולרוחבו, ושונים משניות של מסכת שבת. אז כן, אווזים מאוד מאוד מחוכמים. כי כן היה אז ליל שבת, ומדי הליכתם היו קוראים משנה אחת, ואחר כך זוקפים צווארם ואוכלים תפוח מן האילן, ואחר כך שותים מים מן הנערות, וזה מעשים מעשיהם בתמידות. וכבר הבנתי שהם נשמות צדיקים בעלי משנה. אני עכשיו כרגע לא אכנס, כמובן שיש כאן רמז מסוים, שדווקא אנשים שלומדים משנה נראים בדמות עופות ואווזים, כיוון זה מקטין אותם, והם לא כדמות בעלי הסוד, אבל על כך אני לא אתייחס עכשיו. מה אני רוצה לומר בזה? אני רוצה לומר את התיאור הזה של גן העדן כמקום של גנים ועצים ופירות. בעצם זה מאוד מאוד מקביל לתפיסה הקבלית שהנשמה בעצם מגיעה מהעץ, מעץ החיים, הנשמה היא הפרי. וכל לילה היא עולה להתעדן בגן עדן, והתיאור הזה של
התיאור הזה של קבלת המזון בעלייה לשמיים לגן העדן, הוא הדבר המדהים שרציתי להראות לכם כאן. מה שאנחנו עוד רואים, שהאופן שכל אדם ואדם ממקובלי צפת רקם את עצמו בקיום האינדיבידואלי שלו לחוויות של התגלות וחזונות היה שונה לגמרי. זו בעצם, כמו שאנחנו רואים, תקופה של גאות, גאות רוחנית, מיסטית, במדרגה ראשונה. ולפני שאני אעבור לעוד סיפורי עצים ולעוד דגמים אצל מקובלי צפת, אני רוצה להגיד, אם ככה, רק להגיד את הנקודה הזאת, חשובה, את הקשר בין האיסוף אצל רבי חיים ויטל לזה שהוא רואה תמונות, הוא רואה תמונות שלמות. ויש קשר ברמה תודעתית קוגניטיבית, שמול המטרה הזאת לאסוף, ללכת, הללכת הוא האיסוף ניצוצות, ההתכנסות אל הגן, ראיית התמונה, ראיית המסגרת, היא, לעומת זאת, אצל רבי משה קורדוברו, אנחנו לא רואים תמונות. אנחנו רואים, שומעים ספקולציות על פסוקים, שומעים את ההסברים, הפסוקים נופלים לתוך הראש, או הפסוקים מקבלים הסבר, אבל בעצם הם כמו הבזקים. מבחינה זאת, המתח בין ההבזקים אצל רבי משה קורדוברו, לבין התמונות אצל הארי, הוא גם מתח בין פיזור ואיסוף, הוא גם מזכיר לנו שני אופנים שמופיעים אפילו אצל ולטר בנימין, כאשר בעצם הוא מדבר שהמשוטט העירוני, הוא כל רגע נתקל במשהו, וזה בעצם האלמנט של ההבזק. השיטוט בחוץ, בעולם החיצוני, הוא בעצם מחפש את ההבזק, שהוא בעצם רוקם את הקשר לתודעה. השיטוטים והחיפושים האלה, האינטנסיביות הדתית הזאת, המשיכו נוכחים בכל החוג של המקובלים האלה. לפני שאני אביא עוד דוגמה, אני אחזור ליאיר דלל, ואשמח לשמוע את האסוציאציות שלך, יאיר, מה אתה בוחר לנו עכשיו? אסוציאציות, כן, את יודעת, אנחנו מדברים על הקבלה ועל צפת ועל זה, הנטיית עצים היא ציווי מהתורה. לפעמים אנחנו שוכחים את זה. מתעסקים עם קבלה, עם מיסטיקה, ואנחנו שוכחים שבספר דברים, בספר דברים זה כתוב, חביבה, את יודעת יותר טוב ממני. כן, דברים. וכי תבואו אל הארץ, ומתעתם כל יצפיריו. נכון. אז עוד מקדמת דנה אנחנו בעניין הזה של כיבוד העץ ונטיית העץ ושמירה על העץ והעץ הוא החיים והעץ הוא עץ החיים. האיסור לעקור את העץ גם בספר דברים, כי אדם עץ השדה, כן. ואני כטבעוני, מעיד על עצמי כטבעוני, יודע שהעץ יותר חשוב מכל דבר אחר. אז הנה הלחן הזה. ידעתם שזה לחן תימני? כן, זה לחן תימני. באמת? של עדיקה. נזכה אחר כך גם לעץ הרימון. גם עץ הרימון זה בעצם במקור, נדמה לי, מנגינה בוחרית. נכון. נכון, ואולי גם היה קינטון. היום הסתכלתי והיה קינטון.
אם תרצה לעשות גם את עץ הרימון, זה גם יהיה מדהים, אבל מה שתבחר. כי זה יזכיר לנו את פרדס רימונים של רבי משה קורדוברו, וגם אחד השירים האהובים כאילו בכלל. אז אני עכשיו נעבור בעצם, אז מה שאני בעצם מנסה לומר, תופעה מאוד מעניינת איך כל אחד מהמקובלים הענקיים האלה, בעלי שיעור הקומה האלה, רקום בתוך העולם האינדיבידואלי שלו, מקיים פרקטיקות בתוך המציאות ופרקטיקות של התגלות, ובעצם כל אחד מהם זה בעצם עולם ומלואו, ובעצם נעבור, אני רוצה לעבור לעוד דמות שהיא נורא מעניינת, והיא הדמות של, דמות של רבי אלעזר הזיקרי או הזכרי, שהוא בעצם גם כתב סוג של יומן מיסטי בשם מילי דשמיה, הוא שיצא גם במהדורה מאוד מאוד יפה על ידי מרדכי פכטר, ובעצם אנחנו בעצם מסתכלים ומשתאים על החיבור הזה, ששם גם אנחנו רואים את רואים דפוס אחר, שם אנחנו רואים יותר את ההשפעה הסופית המיסטית על המחבר, ואנחנו רואים בעצם איך בעצם הרמת הדביקות, אתם כולכם מכירים אותו בוודאי מהשיר ידיד נפש, אב הרחמן, כן? כמובן מתוך למשל, אפילו דברים קטנים בפיוט הזה, למשל הענווה שבעצם ראשי התיבות של הפיוט זה לא השם שלו, אלא זה השם המפורש. כי בדרך כלל אנשים כותבים בראשי התיבות את השם שלהם, והוא כתב את השם המפורש. וכדי להראות את הרמה של הדביקות שלו, הוא אומר, למשל, אדם שמרגיש כאילו את אור האלוהים, מרגיש כאילו אור תדיר מדבר עמו, והולך עמו, ושותק עמו, וישן עמו, ונעור עמו, ויושב עמו, ועומד עמו, ושוכב עמו, וכל תנועותיו לו. ככה זה תחושת האדם שהוא עטוף באור האלוהי, כן? אומר, הוא מייחד בכל הרגעים שמותיו יתברך בשמחה וברעדה. אז הייחוד הזה של השמות, אנחנו פוגשים את זה אפילו באקרוסטיכון של הפיוט. וכאשר הוא שותק לגמרי באשנוגה יחידי ירא וזוחל, והאור אשל ראשך, תדיר עשהו לך רב וקנהו לך לחבר. כלומר, בעצם יש כאן איזושהי הילה, שהיא בעצם נמצאת על ראשו של האדם, והיא בעצם ההילה הזאת, האור הזאת, המודעות העצמית הזאת, היא מקור השראה ודעת ומצפן וכיוון. וזכור, אומרם זל, כי אמר השם לא יגעתי בבריאת שמיים וארץ, ובדבריכם דברים בטלים אני יגע. ובאמת מעניין שכאשר הוא מדבר על החוויה הזאת של להיות אור ולשבת בתוך האור, בין היתר הוא גם כן מדבר על פרקטיקות, אבל אם למשל רבי ישראל נג'רה מדבר על הפרקטיקה של הנדודי שינה, בהמון שירים רבי ישראל נג'רה מדבר על הנדודי שינה כמחפרים וכחוזרים על הנדודי גלות. כלומר, כאילו בעצם כביכול נשאר בדנ"א של המגורשים, נשאר הרצון לתת תשומת לב לחוויה הזאת של הנדודים, והיא בעצם עוברת העתקה לנדודי שינה, כאקט של קורבן לאלוהים, והנדודים האלה שמדבר עליהם רבי ישראל נג'ר, הם כבר נדודים שהם בעיניים, זה לא נדודים ברגליים, ולעומתו רבי אלעזר הזיקרי מדבר על הדמעות שהן רוחצות את העיניים במי שושנים. למה? כאשר הן דמעות מדבקות, מרוב דבקות והתרגשות באלוהים, אז בעצם זה כביכול מי שושנים שהאדם שוטף את רצפת ליבו לפני אלוהים. והנה חזרנו כאן גם לשושנה שאותה השאר לנו יאיר דלל מקודם. ההשתוות הזאת היא הערך העליון, ואני חושבת שהחבורה בוודאי של החבורה שהקים רבי אלעזר הזיקרי, שהייתה רק אחת מכל החבורות שקמו בצפת, ובדרך כלל את כל החבורות האלה קישר סוג של שטר או סוג של התחייבות הדדית, זאת הייתה חבורה מאוד מיוחדת, כי לא כל יום קמה חבורה שבה האדם מוכן לקבל את חבריו כמשקפים לו את עצמו וכמאירים לו את עצמו,
וכי מאירים לו על מידותיו המוסריות. וזה היה אופייה של החבורה של של החבורה של רבי אלעזר הזקרי. אנחנו מרגישים אצלו אפילו את החרדה הגדולה מארץ ישראל, ואנחנו מרגישים שבעצם החרדה של הגלות עברה תהליך והפכה להיות החרדה ממולדת. אבל כאילו במובן מסוים, החרדה מקדושת המולדת היא חוויה מאוד חשובה, והיא בעצם מבטאת את הרעיון שארץ האדמה היא כל כך קדושה, שאם האדמה כועסת, היא בעצם יכולה להקיא את יושביה. כמו שהרמב"ן אומר, שסדום מקיא את יושביה דווקא בגלל קדושת ארץ ישראל. אבי רביצקי נגע בסוגיה הזאת של החרדה הזאת מהקדושה שמתבטאת אצל רבי אלעזר הזקרי, ואני חושבת שהייתי אומרת שגם כאן הייתי חושבת מה זה אומר לנו במרחב הישראלי כיום, ואני חושבת שבמרחב הישראלי כיום הייתי מתיקה את זה בחזרה באמת לחרדה, כאילו מההשחתה של האדמה, מההשחתה של המולדת, מהפגיעה כאילו זאת חרדה שבעצם אנחנו הורסים את מה שנושא אותנו, את המיכל שמכיל אותנו. ואני רואה כאן איזה סוג של אמירה מאוד עוצמתית שאפשר לחשוב עליה, כאילו בעצם מהחרדה כאילו של החרדה של הרס המולדת, מחויבות. והמולדת כאן במשמעות, המולדת כאן במשמעות רחבה. אז אני הייתי רוצה לדבר עוד על האדם הזה, המופלא הזה, שהרבה פעמים אני מרגישה שנפשי קשורה בנפשו, ולמרות שבעצם בהרבה מובנים אני לא קרובה לצד הסגפני, כן? זה לא הצד, לא הצד ההתייחסות שלי למציאות, אבל יש שם דברים מאוד מאוד עמוקים. אני תוהה אם השיר ידיד הנפש היית רוצה לגעת בו, יאיר, או שלא? או שכבר נגיע לשירים שדיברנו עליהם, על העץ הרימונים ו... כן, כן. כן. אז אני עכשיו אולי רוצה לדבר גם על... רגע, דיברתי על... כן. אוקיי, אז אני רוצה רגע לדבר גם בתוך כל הדמויות האלה, שבעצם בנו את העולם של צפת, או שבנו והרכיבו את העולם בתר הגירוש, בעצם למעשה זה היה כאילו צורה של סדר סימבולי, שאתה בעצם שב ומכונן אותו. אז אני אגיד עוד מילים בהמשך, אבל עכשיו תבחר איזה שיר שאתה רוצה, בבקשה. דיברנו על עץ הרימון, אז בואו נגן את עץ הרימון. באמת מנגינה מבוכרה או אזרבייג'אן. אם אני זוכר את הסיפור טוב, אני חושב שיעקב אורלנד כתב את המילים. לא התכוננתי אליו, אבל הסיפור אומר שהם ישבו, יעקב אורלנד ונתן אלתרמן בתל אביב, והוא אומר לו, תראה איך אני כותב שיר בכמה דקות. לקחו מפית מהמסעדה שבה הם ישבו, זה היה קפה קסית אפילו, והוא רשם, עץ הרימון נתן ריחו, בין ים המלח ליריחו, לעץ רימון אין ריח, חבר'ה. שוכחים את זה, אבל עץ... אבל זה היה צריך להתחרז עם יריחו. הוא בטח לא גדל בין ים המלח לבין יריחו, כי שם לא גדל שום דבר. וזה מזכיר לי גם את בן יער פרט, נער חידקל של נחמן ביאליק, על ההר מתמר דקל. דקל לא יכול לחיות על הר, הוא חייב עמק. ואין שום דקל בעולם הזה שנמצא על הר. אז המשוררים שלנו לפעמים עשו בדיחות דרך השירים על עצים,
כן, הם ניצלו את זה ש... עץ דקל מבחינה אבולוציונית, עצי הדקל הם התפתחות מדשא. כן, זהו, ממש ככה. ורציתי להגיד רגע שנייה, והם ניצלו את תמימותם של העצים. אז הנה עץ הרימון. אתם יכולים לשיר בבית. אז אנחנו ככה מתקרבים ככה לקראת סיום. אני מקווה שהטעימות הקלילות האלה שנתנו נותנים משהו מהרושם של צפת. עוד דמות שהייתה שם, ובעצם גם פרויקט האיסוף שלה התבצע בהקשר אחר, וזה רבי יוסף קארו, שהוא בעצם גם הוא יוצר בעצם יומן מיסטי של התגלויות, אבל בעצם היומן המיסטי שלו הוא שונה, מתגלה אליו המשנה, השכינה מדברת איתו, מנחה אותו, ואנחנו יכולים לראות שאת האינטנסיביות של השאיפה להתגלות, יכולים כבר, המוח שלנו יכול לחשוב את המחשבות על הקשר בין גלות והתגלות, באחד הקטעים היפים, בספר מגיד משרים, בעצם רבי יוסף קארו מדבר על התהליך של הבטישה באינסוף ושל הספירות שיוצאות ממנו, אבל אולי הדבר המעניין, כדי לא להיכנס עכשיו להירורי קבלה מעמיקים, אולי הדבר המעניין ביותר אצל רבי יוסף קארו זה השאיפה המתמדת שלו המפורסמת כל כך למות על קידוש השם. וזה דבר שנדון על ידי הרבה חוקרים והוגים שלמדו את כתביו. רבי יוסף קארו כל הזמן מקווה להבטחה, עתיד אתה להתוקדה על קדושת שמה, ותסתלק בגו סילוקין אילאין קדישין. כלומר, השאיפה הבוערת בו היא למסור את נפשו על קידוש השם, בעצם רואה את המודל של רבי שלמה מולכו, שנשרף, על קידוש השם, והוא כאילו בעצם בוערת בו התקווה שהוא גם יוכל להראות שהוא מוסר את נפשו על קידוש השם. וכאן כדאי לזכור שהוא גם בעצם מגיע מפורטוגל, כמו רבי שלמה מולכו. שלמה מולכו היה אנוס שחזר ליהדותו, והשאלה הגדולה שלנו, איך, במה כל אחת מהדמויות האלה דווקא, ואיך בעצם יצרה מחדש את סדר העולם, שזה אלו השאלות שפתחתי את הדיון שלהם בספר הליכה מעבר לטראומה, אני חושבת שהיא באמת מתמקדת בחיפוש אחרי פרקטיקה. פרקטיקה שהיא בעצם מתקשרת עם הנקודה שהגירוש והגלות עצמם הם רגע של אירוע שהוא אירוע גופני. לא אירוע סתם, זה אירוע שנרשם בגוף, והעברה הבינדורית מעבירה משהו שהוא גם קשור בגוף עצמו וקשור בפרקטיקה עצמה. אני חושבת שישראל של ימינו
שהיא בעצם מדינה שהתכנסו אליה כל הפזורות מכל רחבי העולם, היא בעצם כביכול התמונת הראי ההפוכה של הגירוש. בזמן הגירוש, כל היהודים שגורשו מהספרד, ההתפצלות שלהם ברחבי האנדלוסיה, אירופה והארצות שונות, יצרה חלק מהפזורות האלה. ולעומת זאת, שיבת ציון, עם הקמת המדינה, כינסה חלק מהפזורות לתוך מדינת ישראל. לפעמים לחלק מהפזורות האלה, המשמעות של הכינוס הייתה טראומטית, בגלל מחיקת הזיכרון, בגלל השלילה של המורשות שלהם. לחלק מהמתכנסים למדינת ישראל, הם באו מטראומה קיצונית מאוד, כמו השואה, שהיא בעצמה הייתה תהליך מאוד גדול של ניסיון החלצות שהוא בין שלושה דורות. אז איך שלא נסתכל על זה, אנחנו רואים ששיבת עם ישראל לארצו, והרצון להיות נטוע מחדש באדמה, לקחת את קרני החגבים ולהפוך אותם שוב לארזים, הוא בעצם היה אצל כל הפזורות האלה ניסיון בעצם לנטוע מחדש את העץ העקור בתוך האדמה שלו, ואנחנו יכולים לראות איך בעצם גם כאן הגאות של הדור השלישי היא נקודת המפתח בחוויה הישראלית. כולנו יכולים לראות את זה בצורה נורא ברורה, עם היצירה של הפיוט, הניגון, הפילוסופיה, השירה, חוויות הזהות והתרבות, ולכן אני חושבת שהמאה ה-20-21 יש בה סוג של תמונת ראי הפוכה לאותה גאות צפתית, וכעת בעצם עלינו מוטלת המלאכה לקשר אדמה ורוח, שמיים ואדמה, ולקחת את זה עכשיו ממקום של תיקון עולם. אז אלו דברי הסיום שלי, ומקווה שלכולם יהיה ט"ו בשבט שמח, מלא פירות והרבה פירות הנשמה, ויאיר, אולי אתה רוצה ככה להוביל אותנו אל הסיום הנעים, כאילו. אז הנה, סיום נעים מן המדבר. הזכרת כאב נדודים, כאב נדודים שמתרגם בסוף לשמחה. Thank you.
תודה רבה, שיהיה לנו שמחה. הרבה שמחה. חביבה, אתה על מיוט. אף אחד לא העיר לי את זה, אבל לא משנה. אז אני אומרת עוד פעם, תודה לאיר דלל, תודה לאברהם רבינוביץ' ולמתן שלום, על הבנייה של האירועים היפים, תודה לדוקטור דפנה לוין, ותודה לכל החברים והחברות שטוב לראות את פניכם כאן, ולומר אישית שלום לכולכם. תודה רבה, ט"ו בשבט שמח, והרבה טוב לכולנו במרחב הזה. חג שמח. חג שמח, תודה רבה. ביי ביי. חג שמח, תודה רבה. ביי, להתראות.